אני מתחבר לדבריו של יו"ר הוועדה. אם יש משהו אחד שאני מצליח לומר לאנשים שברוך השם שאני במשרד הבריאות ולא משרד הבט"פ, זה שאני לא עוסק באכיפה. חכה, אני מודה שזה שאלות שצריך להפנות, אמנם אני נציג הממשלה פה סביב השולחן, אבל אין לי את הידע בנושא אכיפה, ואני לא מכיר ולא יכול להתייחס בטח לא למקרים כאלו אחרים. אנחנו מקבלים כן בתמונת המצב דיווח של המשטרה על כמות הדוחות, וברמה הזו אין לנו פילוח מעבר לזה. אני מציע שתפנו את השאלות האלו, שתעשה דיון. לא, אבל מה שאומר, אני אולי תעשה דיון על אכיפה. רגע, רגע, רגע.